בואו נקדיש רגע לסיקור התנגדותו של ראש הממשלה נתניהו להסכם הגרעין עם איראן. בימי הנשיא אובמה טענו שראש הממשלה נתניהו הורס את יחסי ישראל ארצות הברית באופן שלא יהיה ניתן לשקמם. שאלה גדולה היא, הנאום הזה ישפיע על מישהו מהגורמים הרלוונטיים? הוא יביא לשינוי עמדה פרקטית אצל האמריקאים? ספק. אם נתניהו יקים קואליציה רק עם החרדים והימין, אני חושב שיהיה לו קשה מאוד לנהל איזושהי מערכת יחסים עם הבית הלבן. הנאום הזה איפה הוא חבלה קשה ביותר ביחסי ישראל וארצות הברית. לא תסתדר עם האמריקאים, מר נתניהו. התפיסה שלך את אמריקה מיושנת וגורמת נזק למדינת ישראל. הפרשנים טענו אז שעל ישראל ליישר קו עם ארצות הברית ולא להתנגד לבת בריתם, וזה בדיוק מה שקרה. ישראל וארצות הברית מציגות עכשיו חזית מאוחדת נגד איראן, מדינה שהפכה למעצמה טרור עולמי. The regime remains the world's leading state sponsor of terrorism and provides assistance to Al-Qaeda, the Taliban, Hezbollah, Hamas, and other terrorist networks. It develops, deploys, and proliferates missiles that threaten American troops and our allies. אם נניח לרגע בצד את השאלה אם לבטל את הסכם הגרעין, ונשאל האם ההתבססות האיראנית באזורנו מסכנת את ביטחוננו, התשובה של כל גורמי הביטחון איתם דיברנו היא חד משמעית חיובית. וכשזו השורה התחתונה, אולי צריך להניח רגע לביקורת ולתת ללחץ שהנשיא טראמפ וראש הממשלה מפעילים להשיג תוצאות בשטח שימנעו בסופו של יום מאיראן להשיג פצצה גרעינית.